שלום, שמי ארכדי ואני רוצה להציג לכם היום את המערכת חדשה מבית שניידר אלקטריק לניהול מקדם הספק. מערכת מבוססת בקר VL12 ל-12 יציות או VL6 ל-6 יציות. המערכת הזאת יכולה לתת הרבה יותר מבקר מקדם הספק סטנדרטי, כי היא מבקרת לא רק את התוצאה הסופית שזה מקדם הספק, אלא כל הרכיבים. המערכת לשיפור מקדם הספק יכולה להיות גם חלק ממערכת סמארט פאנל של שניידר אלקטריק וגם מערכת נפרדת. בחלק העליון של המסך אנחנו רואים פרמטרים עכשוויים, מתחים, זרים, תדירות, הספקים, קוסינוס פי, מקדם הספק ממוצע, סכום הרמוניות, טמפרטורה סביבה, שזה גם פרמטר הזה מפעיל לנו מפוח בתא קבלים, וטמפרטורה מקסימלית, שפרמטר הזה גם מפיל לנו את הבקר במידה וטמפרטורה עלתה מעבר למה שכיוונו בחלק הזה, שפה המשתמש מכניס את הפרמטרים לניהול מערכת ולשליחת התראות. יש לנו פה ככה, קוסינוס פי 1, שזה קוסינוס פי רגיל, קוסינוס פי 2, שאם נסמן פה V, אז ברגע שיהיה לנו הספק אקטיבי שלילי, אז ישתנה קוסינוס פי רצוי. כל מיני השעיות, שזה פחות מעניין כרגע, זה פרמטר מאוד חשוב, רמת התראה של total הרמוניות, שזה פרמטר שראינו אותו פה, סכום ההרמוניות, והגבלת זרם יתר מחושב, שהוא מבוסס גם על הרמוניות. בחלק תחתון אנחנו רואים מספר מיתוגים לכל קבל, ערך קבל בעת התקנה, וערך קבל נוכחי שעלול לרדת במשך השנים. כאשר ערך קבל יורדת על מתחת ל-75%, המערכת תשלח התראה. בכל מיתוג של קבל, מערכת בוחנת תוצאה. אם מערכת לא מזהה קבל מחובר תוך 3 ניסיונות, נניח שהגנה שפעלה או מגן שאינו תקין, המערכת תעבור לשלב הבא ותשלח התראה על שלב לא תקין, ותדלק פה ליד אדום בהתאם. בנוסף, יש לנו מערכת להצגת גרפים. אנחנו יכולים לבחור את הפרמטרים שאנחנו רוצים להציג. אפשר לשנות סקייל, אפשר לשנות פריוד שאנחנו רוצים לראות על המסך, נגיד 7 ימים, או 24 שעות. המערכת שומרת את הנתונים חצי שנה אחורה. זהו, זה הכל. תודה רבה.